הכלב שלכם מפחד מאנשים, הנה הדרך להתמודד עם זה. אז כשאני ניגש לכלב חששן, אני קודם כל מאוד מאוד מכבד את המרחב האישי שלו. אני רוצה לתת לו לגשת אליי. אני לא אכפה עליו מגע, אני לא אבוא עליו מלמעלה. אני תמיד יעדיף לבוא עליו מלמטה. אני לא אגיש אליו יד, אני אבוא לו מאחורה. אתן לו בעדינות. אני אתן לו לגשת אליי, ולאט לאט, כשהוא צובר ביטחון עצמי, אני יכול להתחיל ללטף אותו. ממש בעדינות. לא באזור של הראש, לא לגעת לו באזורים שלא נעימים לו, ממש ככה לאט לאט, תוך כדי חיזוקים. במידה והכלב מפחד לקחת לי אוכל מהיד, שזה יכול להיות הגיוני אצל כלב חששן, אני אפילו אזרוק לו על הרצפה, ולאט לאט יעשה בונדינג, יעשה קירוב, עד שהכלב מתחיל להתרגל אליי. והכי חשוב בכלב חששן, זה פשוט לכבד אותו. הכלב שלכם מפחד מאנשים, הנה הדרך להתמודד עם זה. אז כשאני ניגש לכלב חששן, אני קודם כל מאוד מאוד מכבד את